קרן בריאה מקדמת זכויות של נשים במערכת הבריאות. אנחנו פועלות כדי שקולן של נשים יישמע, ולא רק שהוא יישמע, אלא ישפיע וישנה וישפיע על המדיניות. ההחלטה להקים את קרן בריאה הגיעה אחרי אירוע טראומטי שאני עברתי לפני 5 שנים. עברתי לידה שקטה והייתי עם כאבים מאוד חזקים בחודש חמישי. הגעתי למוקד של קופת חולים בלחץ, והרופא בדק, הכל היה נראה בסדר, ואמר לי, כנראה שזה בראש שלך, כנראה הצירים מדומיינים, נשים בהיריון הן לחוצות, ותלכי הביתה, תפסיקי לשגע את כולם. אז נסעתי בעצמי בלית ברירה, ועד שהגעתי כבר התחילה להתפתח לידה מוקדמת, שהסתיימה בלידה שקטה. בתקופה לאחר מכן ניסיתי להבין איך יכול להיות שאני צעקתי מכאבים ואף אחד לא הקשיב, לא האמינו לי. אחד הפרויקטים הראשונים שהקרן לקחה על עצמה זה פרויקט הבדיקה הגינקולוגית. אנחנו מזהות סוגיות מרכזיות שדורשות שינוי, כמו שירותים שנשים מקבלות בבדיקות אינטימיות. אז יצאנו לדרך באיסוף נתונים. כתבנו סקר פשוט בפייסבוק באמצעים הכי זולים ונגישים שהיו לנו. תוך יום אחד ענו על הסקר 1,000 נשים, תוך שבוע-שבועיים היו לנו 6,500 משתתפות, מה שהפך לסקר הכי גדול בעולם בנושא הזה. וגילינו שבארץ אין סטנדרטים רשמיים שמתווים כלי התנהגות בבדיקה גינקולוגית. והדבר, הייתי אומרת, הבולט ביותר שהן מציינות, זו חוויה שלא רואים אותי, לא שומעים אותי. אחד הבעיות שנשים חוות בבדיקה הגינקולוגית זה שאין להם איפה לשים את התחתונים. האם הרופא נוכח בחדר בזמן שאני מתלבשת, הוא מסתובב או שהוא יוצא מהחדר? איך אני אומרת לרופא שאני מוכנה לבדיקה? האם המזכירה שלו נכנסת בזמן שאני ערומה על הכיסא? האם זה בסדר? האם הוא מעיר לי הערות על שיער הגוף שלי, על ההרגלים המיניים שלי, על הגיל שלי? הנתונים שאספנו עזרו לנו לגבש דוח עם המלצות. בקצרה, להחזיר לנשים יותר שליטה בתוך הסיטואציה הכל כך רגישה הזאת. והדוח שלנו שימש אחר כך בסיס לפרסום של נהלים בפעם הראשונה בארץ. פתאום באות חבורה של נשים וגורמות למערכת כולה להגיד את זה בקול רם, לנסח את זה, לשים את זה על הדלתות. אני הייתי אחראית על הסטודנטים שנה שעברה עם עוד כמה רופאים, ואחת ההרצאות שהוספנו היא הבדיקה הגינקולוגית. זה דברים שלא היו קורים לפני 20 שנה, על איך להתייחס למטופלת, לא איך בודקים את המטופלת. כיוון הפעולה השני שלנו הוא להניע שינוי מתוך השטח, bottom up. ואת זה אנחנו עושות בעיקר באמצעות חממת בוראות. ברוכות הבאות וברוכים הבאים לאירוע השיא של חממת בוראות. חממת בוראות קמה כדי לעודד יזמות וחדשנות מתוך השטח, רופאים, רופאות, מיילדות, אחיות, עובדות סוציאליות או מטופלות אקטיביסטיות שיש להם רעיונות פורצי דרך עם יכולת להשפיע על בריאות נשים. אנחנו מוציאים כל מחזור קול קורא ומציעים לכל פרויקט שמתקבל מענק של עד 20,000 שקל ותוכנית ליווי ותמיכה מאיתנו. אני חושבת שזו דוגמה טובה לכמה פעילות חברתית יכולה לייצר שינוי, ושגם פרט או חבורה של פרטים יכולים לייצר שינוי. זה לא רק ממשלות, זה לא רק משרדים ממשלתיים, לא רק ארגונים גדולים, גם פרטים נחושים ונחושות יכולים להוביל מהלכים שמייצרים שינויים גדולים. זה מסר לכולם, כלומר, אנשים יכולים, נשים יכולות. רק צריך לצאת מאזור הנוחות ולפעול בכוח.